ערב טוב לכולם, שלום שלום. הפולניה קנתה לבן שלה לקראת החתונה שתי עניבות, אדומה וכחולה. בשבת הראשונה אחרי החתונה הוא רוצה לשמח את אמא שלו, הוא בא עם העניבה האדומה. היא מסתכלת ואומרת, אז לא אהבת את הכחולה. בשבת אחריה הוא רוצה עוד פעם לשמח אותה, אז הוא לובש את הכחולה. היא מסתכלת ואומרת, אז בסוף לא אהבת את האדומה. בשבת השלישית הוא כבר לא ידע מה לעשות, הוא לובש את שתי העניבות אחת על השנייה, גם את האדומה וגם את הכחולה. היא מסתכלת ואומרת, ידעתי שבסוף אשתך תשגע אותך. התכונה הכי גרועה, הכי שפלה שקיימת בעולם הזה, זה כפיות טובה. לנשוך את היד שהאכילה אותך. אדם מתמסר אליך, אדם נותן לך, אדם דואג לך, אדם מתחשב בך, אדם מפרגן לך. וברגע האמת אתה הראשון שבוגד בו. אתה הראשון שמחזיר לו רעה תחת טובה. אבל מעולם, מעולם, בכל הסיפורים שאנחנו מכירים בהיסטוריה, אני חושב שמעולם לא נרשם עלבון ובגידה וכפיות טובה יותר גדולה ממה שעשו אבותינו 40 יום אחרי מתן תורה. חטא העגל, זה משהו שהוא פשוט לא יאומן. אנחנו כל כך התרגלנו לקרוא את הפרשה הזאת, וזו פרשה חשובה מאוד, אבל שרגע אתה עוצר, אתה אומר, מה הם היו יותר, רשעים או אידיוטים? 40 יום אחרי מתן תורה, נפתחו השמיים וירא מראות אלוקים. זה לא אנחנו שמאמינים בקדוש ברוך הוא. הם ראו את הקדוש ברוך הוא. ראתה שפחה על הים שלא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן. עמדו על הים ואמרו, זה כלי וענווהו. ראו אותו, כל מה שאנחנו מדברים, הם ראו, הם שמעו. שנה שלמה שדואגים להם כמו עובר בבטן אמו. מים ומן, ושנה שלמה של מכות במצרים, והים נקרא לפניהם כמו דף נייר. הם ראו את האלוקות בתפארתה. ורק משה הולך, הגננת נעלמת, איחור של 6 שעות, הם אומרים לקדוש ברוך הוא ביי ביי, לא צריך, יש לנו פה איזה עגל, הוא יחליף אותך, הוא יעשה את מה שאתה עושה מצוין. ואתה מסתכל על זה ואתה אומר, מה הם היו יותר? רשעים או אידיוטים? רשעים שיכולים אחרי שנה שלמה של חסדים בלתי נגמרים. להגיד לקדוש ברוך הוא, לא צריך אותך, יש לנו מישהו אחר. או אידיוטים שיכולים לחשוב שעגל יכול להחליף את האלוקים. מילא אנחנו לא ראינו. אפשר לעשות טעויות. אבל אנשים שראו, אנשים ששמעו, אנשים שחוו, מה הם חשבו? הקדוש ברוך הוא באמת הצטייר אצלם כמו איזשהו פסלון שיכול להחליף אותו, חפץ דומם שיכול להחליף אותו. אלה אלוקיך ישראל אשר הוציאונו מארץ מצרים. להגיד שזה העגל שהוציא אותנו ממצרים. מה הולך פה? מה אומרת כל פרשת חטא העגל? מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד על האופי האנושי, על אבותינו, על דור דעה שעמדו למרגלות הר סיני? מה הוא רוצה שנבין? שבני אדם הם חבורת אידיוטים, שבני אדם הם חבורת כפויי טובה, חבורת בוגדים, אנשים שלא זוכרים אף אחד חוץ מעצמם. הסיפור הזה הוא מאוד מאוד קשה להבנה, ואנחנו רוצים להוציא ממנו היום, לעניות דעתי, מסר כביר, חשוב, כל כך פשוט וכל כך נוגע וחודר, ולומר שהם לא היו אידיוטים ולא היו רשעים, הם היו כמו כולנו. את הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, גם הם סיפרו לעצמם, את הסיפור שהם סיפרו לעצמם, גם אנחנו מספרים לעצמנו. חטא העגל זה משהו שכל אחד מאיתנו יכול לחטוא בו וחוטא בו. חטא העגל בעצם, כמו שאנחנו נראה עוד מעט, זה חטא ההמחשה. זה החטא של האדם שרוצה משהו מוחשי. הוא לא רוצה להסתפק באלוקות מופשטת, לעצום את העיניים ב-18 ולהאמין. לך תדע, לא ראית, לא שמעת, אתה מאמין. חטא העגל זה החטא שאנחנו רוצים משהו מוחשי. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא קיים, אבל בטוחים ברופא, בטוחים בעורך דין, בטוחים בעוזר של ראש העיר שהוא יעזור לנו. אנחנו מאמינים בוודאי, מאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל בסופו של דבר, ברגע האמת, אנחנו סומכים על מה שאנחנו רואים בעיניים. זה חטא העגל, זה דבר שהוא מאוד מאוד ממשי, מאוד מאוד מציאותי, לדעת שהקדוש ברוך הוא קיים, וגם אם לא רואים אותו, הוא קיים, והוא מנהל את אלה שאנחנו רואים. כל מה שאנחנו רואים, אל תבטיחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה, מה שעומד מאחורי הכל זה האלוקות הבלתי נראית, ואסור לנו לחטוא ולהתפתות למה שאנחנו רואים, ולחשוב שזה הדבר האמיתי וזה הכוח האמיתי. אז בואו נתחיל, אני רק רוצה לקרוא משפט אחד שדוד המלך אומר, אין בעולם משפט שמתאר יותר את העלבון ואת הבגידה ואת ההלם ממה שבני אדם יכולים לעשות. תהילים קוף-וו, וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. מה החלפתם? מה קיבלתם? וימירו את כבודם, החליפו את הקדוש ברוך הוא, את כבוד השכינה, את הכבוד, שיר הכבוד, מלך הכבוד. המירו את השכינה במי? בשור אוכל עשב. בבעל חיים, שאוכל עשב. הוא אפילו לא אכל עשב כי הוא היה דומם. אז מה הולך פה? איך אפשר להבין את כל העניין? נזכיר את הסיפור.
התורה מאוד מתארת את זה בלי ששמים לב, בסדר של הפסוקים, התורה מתארת את זה בצורה מאוד מרגשת, כדי שנבין עד כמה זה היה לו במקום, עד כמה זה היה אלבון, עד כמה זה היה פוגע. התורה מתארת בצורה מאוד יפה, משה רבינו, וו בסיוון, שישי בסיוון, מתן תורה, משה עולה לשמיים, סליחה, הקדוש ברוך הוא יורד לארץ, נותן את התורה, זה האירוסין, זה השידוך, זה האירוסין, הקדוש ברוך הוא יורד לארץ, נותן את התורה. למחרת מתן תורה, שביעי בסיוון, משה עולה לשמיים, ל-40 יום, עולה לחתן, להביא אותו, לקבל את הדברים, לקבל את דברי התורה, להבין מה קיבלנו אתמול. משה נפרד מהם, אומר להם, אני הולך ל-40 יום, עוד 40 יום יחזור. אם זה היה שביעי בסיוון, הוא חוזר, אמר להם בשעה השישית, בחצות היום, 40 יום משביעי בסיוון, זה תזיין בתמוז. אז הם מכוונים את השעונים, תזיין בתמוז, מי שעוד זוכר את הימים שהיו נוסעים לקבל את אבא בשדה תעופה. היום כבר לא נוסעים, אנשים נוסעים לשדה תעופה יותר מאשר נוסעים לתל אביב. אבל פעם שזו היה התרגשות לנסוע בשדה תעופה, אז היו זוכרים שבועיים קודם, מה? למרפסת. כן, מתי אבא חוזר למרפסת, לחכות לו ולשמוע את ההקלטה של 1-1-1, אני זוכר, את המספר של לשמוע מתי הנחיתות, מתי המטוס יגיע. אז הם זוכרים שמשה בעוד 40 יום בתזיין בסיוון לקראת הצהריים, בחצות היום הוא יבוא. והתורה מתארת שמשה נמצא שם 40 יום, והפסוק האחרון לפני חטא העגל, זה פסוק כל כך מרגש. חז"ל רצו שנשים לב מה התורה כותבת פה. הפסוק האחרון לפני פרק ל"ב, לפני חטא העגל, השיא של האהבה בין החתן והכלה, השיא של האהבה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. התורה חותמת את הפרק שלפני חטא העגל בפסוק, ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו, שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים. הקדוש ברוך הוא נותן למשה להוריד לעם ישראל את שני לוחות האבן, זה קורה רגע לפני. והתורה מדייקת לכתוב ככלותו בלי וו. אומרים חז"ל, תראה כמה עומק יש פה, תקרא את זה כמו ככלתו, ככלתו, לא כמו ככלותו, אלא ככלתו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שולח את הלוחות כמו מתנה של החתן לכלה. זה המתנה של החתן, זה הטבעת יהלום, שהחתן שולח לכלה, לחתונה שתתקשט בו, זה הלוחות. אז אנחנו מבינים את הטירוף, מבחינתו זה שיא האהבה. אחרי 40 יום שהוא מלמד את משה, הוא נותן לו את הלוחות כדי שיוריד את זה כטבעת יהלום, כמתנה לכלה. ומה הכלה עושה באותם רגעים ממש? זה מה שממשיך הפסוק הבא. נקרא, אומר רש"י, מה זה ככלתו חסר וו? היה צריך כתוב ככלותו. למה ככלתו בלי וו? מה כלה מתקשטת ב-24 קישוטים? בישעיה הוא מונה 24 מיני תכשיטים של כלה. אף תלמיד חכם צריך להיות בקיא ב-24 ספרי תנ"ך. זה הקישוט של היהודי, זה התכשיט של היהודי, הכבדה לספרי תנ"ך, שזה מתחיל בלוחות הברית. אז זה מלמעלה. מלמעלה הקדוש... בככלותו, יש וו בסוף, אין וו באמצע. אחרי הלמד צריך להיות וו, ככלותו עם חולם. אז צריך לקרוא את זה ככלותו, כמו מתנה של חתן לכלה, כרמז. טוב, אז זה מה שקורה למעלה. למעלה זה שיא האהבה, החתן מתכונן לחתונה, הוא כבר שולח את הטבעת יהלום עם השושבין לכלה, התרגשות גדולה. למטה, מה שקורה שהייתה אי הבנה. משה אמר להם עוד 40 יום, הוא התכוון לא כולל יום היציאה. לא כולל זין בסיוון. זאת אומרת שנתחיל למנות את ה-40 ממחר, מחטא בסיוון. ואז זה נגמר מתי? בי"ז בתמוז. אבל הם ענו גם את יום היציאה, חשבו שהוא צריך לבוא בט"ז בתמוז. אז ט"ז בתמוז בחצות, משה לא בא. 2 בצהריים הוא לא בא, 3 בצהריים זה תמוז, היום ארוך. הוא לא בא, 4-5 הוא לא בא. בינתיים התחילו הערב רב, זה היה חבורת... הם שלקחו טרמפ עלינו, יצאו ממצרים, בעצם היו מצרים בתחפושת. התחילו להגיד, רגע, מה חשבתם שהוא יחזור? למה מישהו חזר משם פעם? זה מקום שרק one way, רק הולכים אליו, לא חוזרים ממנו. מה חשבתם שהוא יחזור? מה האמנתם לו בכלל? 40 יום הוא יכול לחיות בלי אוכל ובלי שתייה, הוא ילוד אישה. והדברים התחילו להיכנס. ולקראת ערב השטן כבר מראה להם את המיטה של משה אפו בשמיים. ואז מתחילים להגיד, רגע, אנחנו מיליוני אנשים באמצע המדבר. בלי ווייז, בלי כיוון, בלי מי ידאג לנו, אין אלוקים, איפה? היה אלוקיך ישראל, איפה האלוקים? ומהר מאוד הם מחליטים לעשות אלוהים אחרים. לעשות לעצמם עגל אחר, איזשהו אליל, שהוא יוליך אותם במדבר. הם פונים לחור, חור היה האחיין של משה ואהרון, הבן של מרים, שהוא יעשה להם את העבודה, הוא אומר אני לא רוצה לעשות, הורגים אותו במקום, סוקלים אותו, וניגשים לאהרון. אהרון משום מה משתף פעולה, שגם זה נושא שצריך להבין אותו בפני עצמו, איך אהרון משתף פעולה עם זה, ואומר להם לכו תביאו את הנזמים, תאספו את התכשיטים מאוזני נשיכם ובניכם ובנותיכם, הם אבל ממהרים, הם להוטים לעשות את זה, אז הם מורידים מהאוזניים של עצמם. אולי מפה המקור שגברים לא הולכים עם הגילים, כי תראו מה הגברים עשו עם הגילים שלהם. על כל פנים, הוא אומר להם, הם מורידים את זה מהר מהאוזניים של עצמם, ואהרון זורק את זה לתוך האש,
ויצא העגל הזה, יוצא משם דמות של עגל, והם רוקדים לפניו. אלה אלוקיך ישראל אשר הוציאך מארץ מצרים, יש לנו ברוך השם אליל חדש, יש לנו אלוהים חדשים. והגמרא מסכמת את זה במשפט אחד, עלובה קלה המזנה תחת חופתה. עלובה קלה, תחת החופה, החתן מחזיק בכיס את הטבעת יהלום שהוא קנה לך ב-$5,000, כל כך רוצה לשמח אותך, ובאותה שעה ממש היא נותנת אהבה שלה למישהו אחר. עלובה קלה המזנה תחת חופתה. אז זה גם אלבון וגם טמטום, ואתה אומר, מה הולך פה? מה בעצם המסר של הסיפור הזה של חטא העגל? שמות למדבט, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. בושש, אומרים חז"ל, בא שש, בא השעה השישית, בא חצות היום. הוא אמר שהוא יבוא בחצות, חולף חצות ומשה לא בא. ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ויאמר אליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויקח מידם, ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר ברוך השם, יש אלוקים חדש, כבר לא ברוך השם, ברוך העגל, יש לנו אלוהים חדש. וירא אהרון, ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון, ויאמר חג להשם, מחר. אומרת הגמרא, עלובה קלה, המזנה תחת חופתה. שואל האור החיים, אם הגמרא דיברה על העלבון, על הכפיות טובה, על המהירות שבה הם שכחו את כל החסדים שהם קיבלו, שנה שלמה שהם רק דואגים להם, אור החיים שואל, מה הם היו דבילים? שואל האור החיים, קשה, איך יאמן הטיפשות והבערות לדור דעה? זה דור שראה, ששמע, שחווה. אז הוא חושב שעגל יכול להחליף את השכינה? זה היה המבט שלהם על האלוקות? איך יאמן הטיפשות והבערות לדור דעה לומר לחפץ דומם אל אלוהיך? ואפילו אם דיבר העגל באמצעות כישוף, נניח שהכניסו לו איזה רוח חיים, כיצד זה יועיל להעיד עדות שקר שזהו המוציאה ממצרים? בסדר, אז נגיד שהוא הלך ודיבר ואכל עשב, כמו שדוד המלך אומר, אז להגיד שהוא מחליף את אלוקים? גם יש בני אדם שמדברים, אז לכן הם יכול להוציא אותם ממצרים? מה הולך כאן? מעבר לזה יש פה עוד הרבה מאוד שאלות. מה פתאום הם בכלל עושים לעצמם עבודה זרה? הרי מי נעלם? משה. אז שיחפשו, תחליף למשה. מה פתאום הם מחפשים תחליף לקדוש ברוך הוא? הרי לקדוש ברוך הוא לא קרה כלום. הקדוש ברוך הוא תמיד היה ותמיד יהיה, הוא לא נאבד להם. מי שנעלם זה משה. אז שימצאו בן אדם שיחליף את משה. מה הקשר לאל אלוהיך? איך הקדוש ברוך הוא נכנס לתוך כל העניין הזה? צריכים בן אדם שיביאו בן אדם. שנית, מה פתאום עגל? אם הלך הבן אדם, שימצאו בן אדם אחר. או שלא יודע, אבל למה דווקא עגל ולא לטעה? מה הסוד של העגל? באמת, מה? באמת, רש"י אומר שהעגל קרא להם. הם לא התכוונו לעשות עגל. מה שרש"י מביא מדרש, שהיה שם מיכה, נער בשם מיכה, והוא היה לו טס, היה לו קמע. המיטה של הארון של יוסף היה קבור בתוך המים. לפני שיצאו ממצרים, משה רצה להוציא את הארון הזה. אז הוא לקח איזשהו טס זהב, איזשהו קמע, וכתב עליו, עלי שור, עלי שור. יוסף, נקרא שור, עלי שור. והוא זרק את זה פנימה, ובזכות זה הארון של יוסף צף למעלה. אותו מיכל לקח את הטס הזה, שמר אותו בכיס, ועכשיו עם כל החגיגה סביב האש, הוא זרק את זה לתוך האש, וככה יצא עגל. עגל זה שור קטן. ככה יצא להם העגל, בגלל אותו טס. אבל בתורה לא נראה, בתורה נאמר, ויעשהו עגל מסכה. כאילו בפשט נראה שהארון התכוון לעשות עגל, זה מה שהם רצו, זה הייתה הצורה. יצר ויעשהו עגל מסכה, זאת אומרת, היה פה כוונה לעשות עגל. ואנחנו שואלים, מה פתאום עגל? מה פתאום בעל חיים? ולמה דווקא עגל ולא צפרדע? מה הרעיון הזה של העגל? למה דווקא זה יושיע אותם מכל הצרות שלהם במדבר? מה הרעיון? וכמובן, הקושייה השלישית והגדולה מכולם, שאנחנו אפילו חוששים להעלות אותה על דל שפתנו, זה מה התפקיד של אהרון בכל הסיפור הזה. איך אהרון והפלא הגדול, שהאהרון חצי שנה אחר כך מתמנה להיות הכהן הגדול? הוא זה שמחפר על עם ישראל, הוא זה שמבקש בשבילה מחילה וסליחה על החטאים, אנחנו לא רואים שהקדוש ברוך הוא מקפיד איתו. זאת אומרת שיש פה איזשהו עניין גם בקשר לאהרון, כן בבקשה. בנבואות של יחזקאל, כאילו הוא ראה מראות אלוקים. אז יש שם פני שור במרכבה. אתה אומר שיש פני שור במרכבה, זה בוודאי אחד ההסברים. יפה מאוד. אז דווקא היצר מתגבר יותר. אז אני רוצה להזכיר את שני הדברים שאמרת. א', יש הסבר שכתוב בהרבה מהמפרשים. שבמרכבת יחזקאל, שהם ראו אותה על הים, וראו אותה במתן תורה, התלוותה למרכבת השכינה, יש פני שור במרכבה, זה אחד הפנים שיש במרכבה, וגם אמרת שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ולכן הניסיון שלהם היה יותר גדול. שני רעיונות יפים מאוד. אז בואו נסכם את כל מה שאנחנו שואלים. הסיפור הזה מתחילתו ועד סופו הוא מוזר ומשונה. א', מה גורם לאנשים לעשות טעות כזאת?
למה כל כך מהר? למה הם מסתבכים עם הקדוש ברוך הוא אם יש להם בעיות עם משה? ומה פתאום העגל ומה הסיפור של אהרון? אני רוצה לומר כמה מילים על אהרון, למרות שזה לא הנושא של השיעור שלנו, כי בכל זאת אי אפשר להשאיר את זה בשאלה. האמת היא שכשאתה מסתכל בתורה על אהרון, אתה מקבל את רוב התשובה, גם אם היא לא מספקת, אבל את רוב התשובה אתה מקבל. אתה רואה שאהרון ניסה לחבל להם מבפנים. זה היה הסבוטאז', זה היה השביתה מבפנים. כשאתה קורא את הפסוקים בתורה, אתה מבין שאהרון אמר, רגע, אם אני אהיה נגדם, הם יהרגו אותי, כמו שהם הרגו הם עכשיו באקסטאזה. אתה לא עוצר בן אדם באקסטאזה, הם יהרגו אותי כמו שהם הרגו את חור. עדיף לי להיות בפנים ולשבש להם את המערכת מבפנים. איפה אתה רואה את זה? יש בתורה שתי ראיות מפורשות לזה. התורה אומרת שהם אומרים לאהרון, תעשה לנו עגל, מה הוא אומר להם? תביאו את מזמי הזהב אשר באוזני נשכם, בניכם ובנותיכם, והם מורידים את של עצמם. אם הוא רואה שיש להם בעצמם, למה הוא שולח אותם לנשים ולבנים ולבנות? מה אתה מבין? הרוצה לשקר, ירחיק עדותו. הוא מנסה להגיד להם, לכו תביאו מהאנשים. מה פתאום שהאישה תוריד את העגיל? הוא ידע שהיא לא תיתן. כך הוא ימשוך זמן. אבל הם שהיו בכזאת אקסטאזה, הורידו משל עצמם. ב', כשיוצא העגל, מה הוא אומר להם? חג להשם, מחר. מה פתאום מחר? אפשר לעשות התוועדות היום? מה פתאום לדחות אותה למחר? אלא מה אתה רואה? הוא כל הזמן מנסה, הוא אומר הרי משה יחזור, זה הרי לא ייתכן, יש פה איזה טעות, הוא בעצמו לא מבין מה, אבל הוא אומר בטוח שיש פה איזושהי הבנה, עד מחר הוא כבר יחזור. מה שאהרון מנסה זה לקלקל להם מבפנים, אז בפשט אפשר להגיד שאהרון חושב שאם אתה לא יכול ללחום בהם תהיה איתם, הוא חושב שעדיף להיות איתם מאשר נגדם, ולאבד לגמרי את השליטה על כל מה שקורה פה, כי משה לא נמצא, אז הוא האדם ההגיוני האחרון שנשאר כאן. אבל בכל זאת הדברים קשים להבנה, אבל לפי התירוץ שנאמר בסוף את ההסבר באמת היסודי שמובא בכל הראשונים, באבן עזרא, ברמב"ן וכולי, למה שהם רצו, נבין שבאמת זאת לא הייתה עבודה זרה גמורה, אז לכן היה צדק עם הטענה של אהרון, שעדיף שהוא יהיה בפנים ולא בחוץ. אוקיי, לפני שאנחנו נכנסים לעניין, אני רוצה להעלות עוד דבר, כי באמת לא יוצא אף פעם לדבר על עבודה זרה, ברוך השם לא יוצא לדבר על זה, אבל בכל אופן אני רוצה לומר דבר מעניין מאוד, שהוא לא כל כך ידוע ומפורסם. כל ההתעסקות הזאת של התורה עם חטא העגל, עם עבודה זרה, התורה לא מפסיקה לדבר על עבודה זרה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, עליו הכי ארוך בעשרת הדיברות, זה לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, זה הנושא של עבודה זרה. כשאנחנו קוראים את זה, מגיעים מבית הכנסת לעשרת הדיברות, חג השבועות, פרשת יתרו, פרשת ויתחנן, אתה אומר, תגידי, מה כל זה רלוונטי? ואם היו חס ושלום, לא קוראים את הפסוקים האלה, משהו היה קורה? הנושא של עבודה זרה כבר לא עומד היום בהתלבטויות של אדם נורמלי. אדם נורמטיבי כבר לא מתלבט היום אם ללכת לבית הכנסת ביום ראשון בבוקר או ללכת לעבדי לכנסייה. היום אנשים מתלבטים בדברים הרבה יותר חשובים. אפל, סמסונג, קולה, פפסי. זה היום ההתלבטות של אנשים. היינץ, אוסם, זה היום ההתלבטות. אף אחד לא מתלבט אם ללכת למסגד או לעבדי ללכת לבית כנסת. זה כבר לא מההתלבטויות שלנו. אז מה פתאום אנחנו צריכים לקרוא על חטא העגל וכל כך הרבה לדבר על זה? זה ללחום את המלחמה הקודמת. זה כבר היום לא בהתלבטויות של אנשים בכלל. אנחנו היום בדור אחר לגמרי. היום בן אדם לא אכפת לו מה האמת. הוא שואל אם זה טוב לי או לא טוב לי, איפה אני מקבל יותר, זה מה שאכפת לו. לא מעניין אותו מה נכון. אז מה בכלל כל ההתעסקות עם זאת? עכשיו זה מאוד מעניין. מה קרה פתאום? למה הפסקנו לדבר על עבודה זרה? אגב, אני בשבת סיפרתי סיפור. יש עוד מקומות בעולם שאולי אנשים מתלבטים. סיפרתי סיפור יפה בשבת. שמעתי פעם, יש, בעזרת השם, לאורך ימים, יש יהודי שקוראים לו הרב עזריאל חייקי. הוא היה הרב של אוקראינה, היה רב בכמה מקומות, יהודי נכבד. פעם שמעתי ממנו סיפור מיוחד במינו. סיפר שהוא היה רב בקופנהגן הרבה שנים. והוא קיבל מהרבי הוראה לצאת להסתובב מסביב קופנהגן. אל תהיה רב כזה שיושב איפה שהוא מקבל משכורת. תפתח עיניים, יש כפרים, יש עיירות, תסתובב, תראה איפה יהודים, מה יהודים צריכים אותך. עכשיו אלו אזורים באמת הכי יפים בעולם, כל חצי האי סקנדינבי. אבל יהודים יש שם מעט, אחוזי התבוללות הכי גבוהים בעולם, 78 אחוזי התבוללות, כי פה בכפר הזה גרה משפחה אחת, בכלל זה אזורים שיש בהם בעיקר פיורדים, בני אדם אין הרבה בכלל, ופה משפחה יהודית אחת ושם משפחה יהודית אחת, ואנשים חיים בקרב המון נוצרי, אין מה שיחזיק אותה, אז הפעילות שלו הייתה מאוד חשובה לחזק את הקשר עם המשפחות האלה. הוא אומר ערב אחד, 21:00, הוא מגיע לעיירה בשם הלדן, גבול דנמרק, כן אני זוכר, עם מה, נורווגיה, גבול נורווגיה ומשהו. 21:00, חושך שם, הקר, מתלבט, זה אנשים כאלה מסודרים, מרובעים, הוא יכול לצלצל בכלל בשעה כזאת, אם לא יזרקו אותו מהבית, אבל אין לו ברירה, הוא יודע שהוא לא יהיה פה עוד פעם. הוא מצלצל. פותחים לו את הדלת, יושבים זוג אנשים, גיל ממוצע, לבד. אין ילדים, אין אף אחד בבית, יושבים לבד. הוא נכנס, ראו רב פעם ראשונה, יש לו צורה של רב, יש לו מראה של רב. קיבלו אותו מאוד יפה, התוועדו איתו, דיברו, שרו, ניגנו, היה מאוד יפה. פתאום האישה קמה, נכנסה למטבח להביא משהו.
הבעל מנצל את הרגע הזה, קופץ עליו, ואומר לו, רבי, אתה דחית את ההתנצרות שלנו, דחית את השמד שלנו ב-20 שנה. מה? מה? מה אתה מדבר? הוא אומר ככה, הוא אומר, תראה, אנחנו המשפחה היהודית היחידה בכפר הזה. עכשיו אתה רואה, אנחנו לא שומרי מצוות. אין שום הבדל בינינו לבין כל הנוצרים, מלבד שהם הולכים ביום ראשון לכנסייה, אנחנו לא הולכים. עכשיו, כל פעם שיושבים כולם יחד, לשתות במועדון, בבר, יורדים עלינו. למה אתם לא באים לכנסייה? למה אתם שונים מכולם? ואין לנו באמת סיבה, אנחנו לא יודעים למה אנחנו שונים. אנחנו רק יודעים שאנחנו שונים. אחרי המלחמה לא נשאר כלום. אנחנו יודעים שאנחנו שונים. עכשיו הם אומרים, יש פה כומר, מאוד מאוד מוכשר, מאוד קריזמטי, צעיר, חרוץ, התחיל לעשות סיבוב בבתים של האנשים. לראות, מי צריך עזרה, נותן גם עזרה חומרית, עזרה גשמית. נכנס פה, ישב איתנו, לא דיבר על דת, אבל בחור, מותק של בחור. ואשתי אומרת לי, תגידי, למה אנחנו צריכים להיות כל כך שונים? למה שלא נהיה חלק מהקהילה? אולי באמת גם אנחנו נתחיל ללכת לכנסייה. והתחיל להיכנס לי לראש, ואמרתי, למה לא? אנחנו צריכים חברה. ועכשיו שאתה באת לפה פתאום, פעם ראשונה שאנחנו רואים רב מאז המלחמה. פעם ראשונה שאנחנו רואים יהודי מאז המלחמה. באת לפה, הצלת, דחית את השמד שלנו ב-20 שנה, הוא אומר. אבל אלו באמת מקרים חריגים. בכללי, באורגינל, בן אדם לא מתלבט אם להשתמד, בן אדם לא מתלבט היום אם להתנצר. אלה לא מההתלבטויות. אז מה כל הסיפור הזה שחטא העגל? אני רק רוצה לומר למה באמת זה קרה, איך זה באמת קרה, נהיינו כל כך טובים? לא נהיינו כל כך טובים, הגמרא אומרת דבר מאוד מעניין. חז"ל ביקשו מהקדוש ברוך הוא לעקור את היצר של עבודה זרה. כי אנשים לא היו יכולים לעמוד בזה. התאווה של אנשים למשהו מוחשי, התאווה של אנשים לאקסטזה הזאת של החגיגות סביב האליל, זה היה גדול עלינו. וחזרו פה לארץ משיבת ציון, עזרא הסופר הרגיש ששום דבר לא השתנה. שאנשים לא יכולים להתגבר על זה. והגמרא מספרת שפשוט חז"ל התחננו לקדוש ברוך הוא שיקח מאיתנו את היצר הרע הזה, זה גדול עלינו. והיה לזה מחיר, כתוב אצל רבי צדוק הכהן מלובלין שהיה לזה מחיר מאוד כבד. בשביל לאבד את היצר הרע, היינו צריכים גם לוותר על הנבואה. נשים לב שהנבואה פסקה בדיוק באותה תקופה שפסק העבודה הזרה בתחילת בית שני. למה? זה לעומת זה עשה אלוקים. אתה לא יכול לקחת, להשאיר לנו את הרוממות הזאת, אבל לקחת את הריאקציה, לקחת את התגובת נגד. כשלקחו את העבודה הזרה, גם לקחו לנו את הנבואה, אבל חז"ל ויתרו על זה. כי אמרו, אנשים לא יכולים לעמוד באקסטזות האלה, באפשרות הזאת, באפשרות לעבור חוויות כאלה. אם כן, למעשה, בשורה התחתונה, מה שנוגע אלינו, נקרא במובן מספר 2, מה שנוגע אלינו, אין היום יצר של עבודה זרה. אצל האדם הממוצע שלא חסרה לו חברה, אין לו יצר של עבודה זרה. אז מה, אנחנו לוחמים את המלחמה הקודמת? מה המשמעות של כל החטא העגל הזה, ולא לך אלוקים אחרים על פניי, וכל העזרות, העזרות הבלתי נגמרות בתורה שוב ושוב, האם חס ושלום כל זה אנטיקה? לא ייתכן. נקרא, מובא מספר 2, יומא סמכתת, ויזכו בקול גדול אל השם אלוקיהם, מה אמרו? וי וי, אותו שהחריב המקדש ושרף החלו והרג כל הצדיקים, עדיין מרקד בינינו, מה הוא? יצר של עבודה זרה. כל הנביא, כל דברי ימי המלאכים, נקרא בשבת את אליהו בהר הכרמל. כל הסיפור זה הכל המאבק עם העבודה זרה, עם הבעל, עם האשרה, עם כל האלילים האלה. אז אמרו החכם, זה עוד לא היה חכמים, יש כנסת הגדולה, אמרו עדיין מרקד בינינו, זה בלתי נשלט. ישבו בתענית 3 ימים ולילות ומסרו להם אותו. ומסרו כביכול לחזל את היצר הזה. יצא בדמות גור הריות של אש. מבית קודש הקודשים, ראו פתאום שיוצא כביכול זיק של אש, להבה, מתוך קודש הקודשים, ואמר הנביא זכריה, זהו יצר הרע של עבודה זרה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין ברסיסי לילה אות י"ג, להיות אור הנבואה נגלה אז, לראות בעין מראות אלוהים, מזה נמשך יצר הרע לעשות אלוקים אחרים הנגלים לעין. זה ריאקציה. כשיש לבן אדם אפשרות לנבואה, אז הוא מחפש את ההתגלות הזאת בכל מקרה, אז הוא ילך גם לעבודה זרה. בשביל לעקור את העבודה זרה, היו צריכים גם לוותר על הנבואה. אבל השורה התחתונה היא שזה כבר לא קיים. אז אם זה כבר לא קיים, למה זה נוגע אלינו? אז מה הנקודה? רוצה לומר באמת שני רעיונות מקסימים. הרעיון הראשון מאוד פשוט, מאוד אנושי. אנחנו נזכור אותו לתמיד. והרעיון השני חסידי יותר עמוק, שהוא גם כן בוודאי מיוחד במינו. אבל נתחיל עם רעיון פשוט. הרעיון הזה אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, אומר שמעתי את זה מאבא שלי. הוא כנראה שאל את הרמב״ם, אבא, מי הם היו החבר'ה האלה של יוצאי מצרים? חבורת דבילים? הם הולכים ועושים עגל. מה הולך כאן? מה הם התכוונו? והוא אומר, שמעתי מאבא מרי. והוא אומר רעיון שהוא שמע מאבא שלו. רעיון נפלא. רבי אברהם בן הרמב״ם אומר רעיון נפלא ויפה שהוא שמע מאבא שלו, וכמה שהרעיון הזה הגיוני ואמיתי. האמת היא שלוקח זמן להשתנות. בני אדם לא יוצאים כל כך מהר מהרגלים. אנחנו בתודעה שלנו, אתה אומר, הם ראו את הקדוש ברוך הוא, ויראה מראות אלוקים.
מי הם היו? הם לא היו יהודים עם פאות וזקנים. הם היו חבורה של אנשים שיצאו מ-200 שנה עבדות במצרים. לא 70 שנה של קומוניזם. 200 שנה של קומוניזם, פי שלוש. הם ובניהם ובנותיהם דורות שנולדו במצרים. הם עבדו כעבדים אצל המצרים. הם קראו את העיתונים שלהם, ראו את הטלוויזיה שלהם, עבדו את האלילים שלהם. זו הייתה האווירה. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אנשים לא נעקרים מהרגלים כל כך מהר. וכל יהודי שזכה לחזור בתשובה יודע כמה הדברים אמיתיים. אתה עולה ואתה יורד, ואתה הולך קדימה והולך אחורה, ויש לך לילות טובים ולילות אחרים, ואתה נשבר ואתה חוזר למה שהיית. אומר לך הרמב״ם, הסיפור שלך את העגל הוא ללמד אותך ששום מאורע חד פעמי לא משנה אנשים. אנשים יכולים לראות מתן תורה, מלחמת ששת הימים, קיבלנו פי שתיים ממה שלנו קיבלנו מהקדוש ברוך הוא. ומה הייתה התגובה? באו אנשים אמרו, נחזיר את זה. מטורפים, הקדוש ברוך הוא עשה לכם כזה חסד. זה טבע העולם. אתה רואה ניסים, אתה מתרגש לרגע, ואחרי אתה חוזר לסרוכה, אתה חוזר. מספרים הרי שפעם התווכחו יהודי מאמין ויהודי שמגדיר את עצמו כאינו מאמין, האם יש השגחה? כי זה החליטו להתערב. הוא אמר שאם עכשיו נופל פה טיל, הוא מתחיל להאמין שיש פה השגחה. והיתרם קהילה לדבר הזקה, נופל פה טיל. הוא אומר, תראה מה זה צירוף מקרים. אתה לא יכול לשכנע אנשים. לשכנע אנשים זה תהליך של שנים, של מחשבה, של הטמעה. יש שם כל כך הרבה מחקרים איך יוצרים שינוי. שמגיע שלב מהראש אל הלב, שזה עובר תהליך. ועד שמגיע שלב שהבעד הוא יותר מהנגד. זה שלב שהוא מאוד ארוך, יכול לקחת שנים. אתה, אני מסכים איתך ואני לא אסתפק ברמב״ם, אבל בכל אופן הרמב״ם אומר את זה. יש איזשהו שיטה שיש איזשהו שריפה במקום מסוכן כמו בבאר נפט, מה עושים כדי לחבות שלבים פיצוץ צדיק? אז זה כאותו דבר, היה פה פיצוץ צדיק. דבר שהוא בלתי, בלתי קונבנציונלי. כן, היה פה פיצוץ צדיק. אני מסכים איתך, אני לא אסתפק בזה, אבל בכל אופן, אם הרמב״ם אומר את זה בוודאי צריך לקרוא. אבל אי אפשר להוציא את הגלות מהיהודים, נכון. אומר הרמב״ם, תראה, אולי צריך להוסיף משהו על הרמב״ם, הם עברו התמוטטות. זה לא שהם עשו את זה בסתם בוקר יפה. עברו התמוטטות, הבהלה, הבהלה הזאת של להישאר פתאום לבד, יש לך אחריות על נשים וילדים, מיליונים של אנשים, הבהלה החזירה אותם אל הדיפולט, אל הברירת מחדל. הברירת מחדל זה עבודת אלילים. זה מה שהם ראו במצרים. עכשיו אני מבין, אומר האדמו"ר צמח צדק, רעיון מפלא, למה שור? הוא אומר בעומק אדיר, למה שור? כי במצרים האליל היה תלה. אז קודם כל הם היו רגעים לעבוד לבעל חיים, לבקר. קודם כל, אנחנו יודעים שלמה הקדוש ברוך הוא הוציא אותם במזל תלה, חודש ניסן, כי במצרים האליל היה תלה. למה הם לא עשו תלה? למה הם עשו שור? אומר האדמו"ר צמח צדק, רעיון נפלא. שור זה המזל שאחרי התלה. הם אמרו, תראה, התלה נכשל. התלה לא הצליח להגן עלינו כנגד הקדוש ברוך הוא. אז צריכים להתקדם למזל שאחריו, והוא השור. הם הלכו למזל שאחרי התלה, כי היות שהתלה, האליל של מצרים נכשל, לא הצליח להגן עליהם כנגד ה-10 מכות, אז הלכו למזל שאחרי התלה והוא השור. אם כן ההשראה לעשות בעל חיים, כי זה מה שהם היו רגילים. כי אדם לא משתנה ברגע. אנחנו צריכים לדעת, גם לגבי החינוך של עצמנו, וגם לגבי חינוך של ילדים, שכשאתה מחנך ילדים אתה משקיע לטווח ארוך. אתה בכלל לא משקיע להיום. אתה לא משקיע לא להיום ולא לעוד שנה ולא עוד שנתיים, אתה משקיע. אתה לא יודע מתי תראה את התוצאות, אבל אתה מאמין שבעזרת השם הטוב מנצח, ועוד 20 שנה פתאום תסתכל על הילד ותגיד, הוא השתנה. פתאום תראה שכל הדברים שהשקעת פתאום יבקעו, אבל זה לוקח הרבה זמן. הסיפור של חטא העגל בא ללמד אותנו שכל תהליך חינוכי הוא תהליך שאורך זמן. תהליך נפשי זה לא דבר שקורה ברגע. נקרא במובא מספר 3, רבי אברהם בן הרמב״ם, דיבור המתחיל ויעשו עגל מסכה. מסורת מאת אבא מרי זיכרונו לברכה, מהרמב״ם, שזה מפני שהיו אדוקים בסברה של ההצטגנינים, שהיציאה ממצרים הייתה בזמן משל, מזל שור, או כיוצא בזה, לא יודע מה בדיוק הכוונה, כי היציאה ממצרים הייתה בזמן מזל תלה, או כיוצא בזה מן הדמיונות בגזרות הכוכבים המסתעפות מן עבודה זרה. למה הם עשו את זה? כי זה מה שהם היו. ממרחק של 3,000 שנה זה נדמה לנו, כאילו מתחת יציאת מצרים עמדו אנשי כנסת הגדולה, לא? אנחנו יודעים שהמילה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר במתן תורה, זה לא יאומן. אנוכי. אנוכי אומרת הגמרא, זה לא מילה בעברית. בעברית אומרים אני. אנוכי זה בא מערבית, אנך, אנה. למה? כי הקדוש ברוך הוא פותח עם לשון מצרית. כי זה מה שהם ידעו. זה הייתה השפה הביתית שלהם. בעינינו זה איזושהי חבורה של מועצת גדולי התורה שעמדה מתחת ההר. לא. חבורת עבדים, ש-200 שנה הייתה במצרים. הקדוש ברוך הוא, איך אומר הנביא חזקאל, לקחת גוי מקרב גוי. זה היה, פעם מישהו אמר לי משפט קשה, זה היה גוי ממוצא יהודי.
גויים שההורים, הסבים, זה אפילו לא ההורים. האלטר זיידה, הסבא הזקן היה יהודי, השבטים, שמעון ולוי היו יהודים. רבנו, הוא השרה להם רוח מיוחדת לפני שנתן את התורה. בסדר, אבל עדיין, כנראה שהאיש הוא ביטוי, אתה יודע, שכשנפגשים בשיחות שלום, אז לפעמים אומרים כמה מילים בערבית, לעשות אווירה בונה אמון, סלאם עליכום, וזה תודה אווירה בונה אמון. אז הקדוש ברוך הוא יצר איתם, מילה ראשונה אמר במצרית, שירגישו בבית. אתה מבין את המשמעות של זה? מתן תורה. אבל זה הרעיון, אומר הרמב״ם, דבר ראשון פשט, לפני שאומרים רעיונות עמוקים, בפשט, זה הייתה הסחורה. ועם זה ננצח. זה האנשים שיצאו ממצרים, וצריך לדעת את זה. נו. טוב, הם מלכתחילה היו ברמה יותר גבוהה, שבט, גם במצרים עצמם הם הרי לא היו מעורבים, הם למדו תורה כל הזמן, אדרבה, אתה מחזק את זה. שבט לוי לא היה חלק מהעניין, ולכן הוא לא חטא באמת, זה יפה. אומר אור התורה, אומר אדמו"ר צמח צדק, שעכשיו אני מבין למה הם רצו שור, כי זה מה שהם היו רגילים ממצרים. י"ב מזלות הם דרך כלל תלה שור, שור בא אחרי תלה, ומזל מצרים הוא תלה, כמו שכתוב, הן נסבך את אוהבת מצרים, שזהו עניין מצוות קורבן פסח לשחוט צי כבש, להראות איך שאין ממש באלוקי מצרים. למה הקדוש ברוך הוא ציווה לשחוט כבש? כי זה היה האליל שלהם. ודימו הערב רב לומר כי מזל שור שהוא אחר מזל תלה וסמוך לו נלחם עמו וגבר עליו. יש כל מיני אגדות של במיתולוגיות שהאלילים עושים מלחמות אחד נגד השני. וזה מנצח וזה מנצח. אז הם אמרו שמזל שור הוא יותר חזק עם מזל תלה, הוא בא אחריו, ולכן אם התלה נכשל נעבוד את השור, נעבוד את העגל שהוא בעצם השור. אז זה הרעיון בפשטות. רק רוצה לומר מילה על זה, שכמו שאמרתי, זה רעיון שהוא מאוד מאוד חזק בחינוך. זה נותן כוח להורים שאתה משקיע ומשקיע ולא רואה בזה ברכה. אתה צריך לדעת שאתה בכלל לא משקיע להיום. אז ראיתי על זה משל מיוחד במינו מהרבי, משל במקורו מיידיש, תרגמתי את זה. דבר יפה כל כך, שהרבי אומר על זה משל, שאמא מתלוננת שהיא משקיעה בילדים והיא לא רואה שום נחת, היא לא רואה שום ברכה. אז הרבי אמר לה, זה כמו אדם שיוצא מאורתופד על קביים, אדם שבר את הרגל ויוצא מאורתופד על קביים, היה בטיפול שגרתי, פיזיותרפיה, ויוצא על הקביים. עובר שם איזשהו אדם נבער, לא מפה, שלא מכיר את הכללים, רואה אותו על קביים, שואל אותו מאיפה יצאת? מהאורתופד, למה הוא מטפל בי? אותו אדם פרימיטיבי אומר לעצמו, תגידי, למה הוא הולך? האורתופד הרי לא עוזר לו כלום, הרי על קביים, שמה משלם לו כסף? לא חבל על הכסף שהוא משלם לו, הוא הרי על קביים. אבל מה האדם עם שכל מבין? שלא כל כך מהר נפטרים מהקביים. האורתופד לא עושה הוקוס פוקוס, זה תהליך, אבל בוודאי הוא מתקדם. מה שאנחנו צריכים לדעת בחינוך, שכל דבר שאתה נותן, בוודאי נכנס. אתה משקה, בוודאי זה נכנס. לוקח זמן עד שאנשים עומדים על שתי רגליים, עד שאנשים קולטים ומטמיעים את כל מה שנתת להם. אני בדקה אחת ושתי דקות אספר סיפור, אפשר לספר אותו ב-20 דקות. אבל שמעתי את זה פעם מהרב שבתאי סלוויטיצקי באנטוורפן, השליח באנטוורפן. זה סיפור נפלא, סיפרתי אותו כבר פעם פה. הוא אומר שפעם ביום ראשון בבוקר, הוא יושב במשרד, בבית חב"ד. יום ראשון בבוקר זה יום ששקט בשביל יהודים. זה כפול חופש, גם שבת היה נחתה, ועכשיו יום ראשון שקט, לא עובדים. אז הוא יושב במשרד, מצפה לו יום של ניירת, שהוא לא מצפה שאף אחד יבוא, אנשים לא באים ביום ראשון. פתאום הוא רואה בזכוכית מבחוץ, הוא רואה אדם מחכה. קורא לו פנימה, זה איזשהו בחור ישראלי, במקור ישראלי, בוחרי, שהוא היה שם המלך השוק, יש שם הרחוב, שכולו, אולי היה, לא יודע אם עדיין יש, שכולו בסטות, אבל לא בסטות של פיצוחים, אלא בסטות של תכשיטים. אנטוורפן עיר היהלומים של אירופה. אז יש שם רחוב שכולו דוכנים של אנשים קונים, טבעות, יהלומים, שעונים. והוא אותו בחור בוכר ישראלי, הוא מלך השוק. הוא טיפוס עם כתפיים שמהר מאוד נכנס כבר 30 שנה שם. איש לא יוצא ולא נכנס בלעדיו. עכשיו הוא יושב בחוץ, מחכה לרב, הרב מכניס אותו. נכנס, ברגע אחד פורץ בבכי. הוא אומר, כבוד הרב, אני צריך תיקון. הרב שבתאי אומר לו, מה התיקון? על מה התיקון? הוא אומר, תראה, לפני כמה חודשים החלטתי עם אשתי שאני מפסיק לעבוד בשבת. ראינו, הילדים יצאו מהבית, לנו אין קשר, אין לנו קשר עם הילדים, הראש שלי היה בעסק כל השנים. החלטנו, צריך לתקן, מוטב מאוחר מלעולם לא. החלטתי ששבת אני בא הביתה. מאז כל יום שישי, 16:00, אני לוקח את המגירות, מכניס לאוטו, נוסע הביתה. כל יום שישי ב16:00. עכשיו הם, סוף שבוע, זה היום עבודה הכי טוב שלנו, אבל אני חזק. אני אומר להם, מילה של בוחרי, שום דבר לא ישבור אותי. עכשיו הוא אומר, כבר כמה חודשים, החבר'ה מסתלבטים עליי, למה? כי תמיד סוף השנה, זה הימים הכי טובים שלהם, באים לקנות, הגויים, באים לקנות לקראת החגים, תכשיטים, מתנות. כשסוף השנה יוצא בסוף השבוע, זה פעמיים שוכפל בו כי טוב. זה ברכה כפולה. גם סוף שבוע, גם סוף שנה, אנחנו עושים את השנתית שלנו ביומיים שלושה האלה. זה גם ה-25 וגם הראשון. כשזה חל בסוף השבוע, אנחנו עושים את השנתית שלנו. השנה לאחי זה דווקא יצא ככה. אז החברים שלי כבר מספטמבר צוחקים עליי, אומרים לי, אתה לא עובד בשבת, נראה אם אתה תשרוד את השבת של ה-31.
נראה אם תשרוד את ה-25, את הסוף שבוע, את השני הסופי שבוע האלה. ואני אומר להם שום דבר לא ישבור אותי, אני לא אעבוד בשבת. הם כבר מנובמבר, כבר מביאים את המעצבות פנים, לעצב את הדוכנים, אני לא עובד, אני, היום הזה לא קיים מבחינתי, מחוק מלוח. אומר לרב, הגיע ערב שבת, 4 בצהריים, אני סוגר את ה... אוסף את הסחורה, נכנס לאוטו, נוסע הביתה. ליל שבת, אחרי הסעודה, אשתי הולכת לישון, אני לא יכול להירדם. אני יודע מה יש לי, אני יודע מה הולך שם, אני רואה מול העיניים את המרצדסים, את היגוארים, אני רואה את השטרות של המאות יורו שעוברות מיד ליד, אני 30 שנה, זה הבית שלי, השוק הזה, אני מכיר את המקום בעל פה, לא יכול להירדם. כל הלילה אני מתגלגל ומתגלגל ולא מבין מה אני עושה פה במיטה במקום להיות שם. בבוקר ב-8 אני יוצא לבית כנסת, אבל הרגליים שלי מוליכות אותי לבלגליים, מוליכות אותי לרחוב הזה. לא יכול אחרת. אני עומד ורואה את החברים שלי כבר מתחילים יום ומחדשים את הסחורה והמכוניות שוב פעם מתחילות להגיע. ורק הדוכן שלי ריק מכל השוק, כאילו אני חטפתי שבץ. ואני עומד ומסתכל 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 ב-10, ניתקתי את עצמי בכוח, משם חזרתי הביתה. על השולחן היה מונח הגביע של קידוש, מחכה שאני אחזור מהבוקר. עברתי את היום הזה. עכשיו הוא אומר לרב, תן לי תיקון, איזה שבת הייתה? לא ערבית, לא מנחה, לא הבדלה, לא קידוש, איזה זה? קיצור, הוא מרים את העיניים, הוא רואה את הרב בוכה, הרב אומר לו, תשמע, אני נולדתי במאה שערים, לא הייתה לי שבת כל כך יפה כמו שהייתה לך. 50 שנה אני שומר שבת, לא זכיתי, שבת אחת יפה כמו שיש לך. מה אני רוצה להוציא מהסיפור הזה? שלא כל כך מהר אדם מתנתק ממה שהוא היה רגיל, וכל החיים זה חיים של תהליך של טיפוס, כמו הקביים שהרבי אמר, עוד רגל ועוד רגל, עד שאתה עומד על שתי רגליים. ומילא אומר הרמב״ם, אל תכעס עליהם. מה שלך נראה פשוט, 3,000 שנה בארץ ישראל, הם עוברים. רק זה רק התחיל כל הסיפור הזה של עם ישראל, זה צעדים ראשונים, זה לוקח זמן. זה אומר הרמב״ם. נקרא באגרות קודש י"ג עמוד קופאין דלת, כאשר רואים אדם היוצא מרופא, ואותו אדם מדדה על קביים. יכול עובר אורח להרהר כמה לא טוב הרופא, הרי האדם ביקר אצלו ושילם הון רב, ועדיין הוא מדדה על קביים. אולם יסבירו לאותו עובר אורח, כי לפני שביקר אצל הפרופסור לא היה יכול להניע את רגליו, ומזמן לזמן המצב הולך והשתפר, עד שלאחר שיציית להוראות הרופא ייפטר מן הקביים. וכך לאדם יש מלידתו איכויות שונות, כולל איכויות רעות, ובאמצעות חינוך הן נחלשות. אך כיוון שמוטל עליו לחנך את עצמו כל חייו, לא פלא, אם מוצאים בו גם מהחלק הלא טוב שבו. מובן, יבוא אדם ויגיד, למה אתה מתנהג ככה? זה מראה שאתה גרוע. למה? כי יש לי יצר הרע, וכל החיים זה תהליך של תיקון. אבל מובן, כי אדרבה, היקף חסרונותיו נחלש מאוד מאשר לפני הזמן. האמת היא שזה משתפר, ואתה לא רואה, כשאתה מסתכל על הילדים, אתה לא רואה שהם משתפרים, הם כן משתפרים. זה לוקח זמן, אבל בסוף רואים את זה. אז זה וורט אחד. למה אנחנו לא רוצים להסתפק בזה? כי כמו שאתה שאלת, מילא אם זה היה קורה 5 שנים אחרי מתן תורה. אם זה היה קורה 10 שנים אחרי מתן תורה, אז אתה אומר, שכחו, נשכחו, טבע העולם. אבל 40 יום אחרי מתן תורה, להגיד שהם לא יכולים להחזיק מעמד, להגיד שהם פתאום נזכרו במה שהם התחנכו בעריסה המצרית, תתאפקו, כמה זמן זה לקח, זה לא שמשה היה חסר פה 6 שעות, 8 שעות, כמה זה חסר? כל כך מהר לחזור. לכן רוב הראשונים לא הולכים כמו הרמב״ם, והולכים פה בקו, שאני רוצה לומר אותו בשפה חסידית, אבל זה אותו רעיון שכתוב בכל הראשונים, אותו, ברוב הראשונים כתוב את אותו רעיון. והנקודה היא שהאמת היא שהם לא היו אידיוטים ולא היו מטומטמים ולא היו טיפשים. הם חשבו שהם עושים דבר נכון. הם חשבו שבמסגרת המציאות זה סביר לגמרי ההחלטה שהם קיבלו. והדבר היותר מדהים הוא שכולנו חוטאים בחטא הזה. כולנו יכולים לחטוא בחטא הזה. זה נקודה מאוד פשוטה. מספרים שפעם ברוסיה... אז היה מורה אתאיסטי, הבית ספר בשקולה, הבית ספר הממשלתי היה אתאיסטי. אז הוא רצה להוציא לילדים היהודים את השטויות של האמונה מהראש, חס ושלום. אז יום אחד הוא בא לבית ספר עם רעיון. הוא אמר להם, תראו ילדים, את השולחן רואים? יש שולחן. את הכיסא רואים? יש כיסא. את הדלת רואים? אפשר לגעת בה? יש דלת. שמע מינה, שמה שרואים יש, מה שלא רואים אין. והרמז היה ברור. את הקדוש ברוך הוא לא רואים, מה שלא יבלבלו לכם במוח, לא קיים. קם אחד הילדים, האגדה אומרת שזה היה איינשטיין, אינני יודע אם זה נכון או לא. קם אחד הילדים ואמר לו, המורה צודק, מה שרואים קיים, מה שלא רואים לא קיים, את השכל של המורה לא רואים, אז אין לו. מה בעצם הרעיון? הרעיון הוא מאוד פשוט. הרמב״ם אומר יסוד גדול, ככה הרמב״ם מתחיל את הלכות עבודת כוכבים. ככה הוא מתחיל, הלכות עבודת כוכבים פרק א', המילים שנקרא, ככה הם מתחילים. הרמב״ם אומר רעיון מיוחד ממינו. הוא אומר, דע לך, עבודה זרה לא הומצאה כתחליף לקדוש ברוך הוא. עבודה זרה ביסודה, בימי דור אנוש, ראשוני עובדי העבודה זרה, לא כפרו במציאות השכינה, הם האמינו בקדוש ברוך הוא כמו שאנחנו מאמינים לו, באותה מידה. הם בסך הכל רצו לעזור לעצמם. הם רצו ליצור
אלוהים קרוב. הם רצו ליצור משהו שרואים אותו בעיניים, לא כתחליף אליו, כקומה נוספת, כקומת ביניים בינינו לבינו. הם רצו ליצור משהו קרוב, למה? כי כמו שדיברנו שבוע שעבר על הריח, האדם הוא חושני. האדם חווה את העולם דרך חמשת החושים. ראייה, שמיעה, מישוש, ריח, טעם, ככה אנחנו חווים את החיים. עכשיו האמונה בכל אחד דורשת מאיתנו משהו שהוא למעלה מדרך הטבע. לעבוד מישהו שאתה לא יכול לחוות אותו. לעבוד משהו שאתה רק יכול לדמיין אותו. אתה צריך לעצום את העיניים ולהאמין שאתה יודע איך אלוקים נראה. פעם הגננת בגן העבירה, ביקשה מהילדים, רצה לבחון את האינטליגנציה של הילדים, ביקשה מהם לצייר את אלוקים. איך אלוקים נראה להם? אז אחד צייר סבא זקן, אחד צייר גיבור גדול, כל אחד צייר אותו איך שאלוקים נדמה לו. אחד צייר משקל, משקל כף רגל. הגננת אמרה, מה זה? אז היא אמרה, אמא, כל פעם שהיא עולה על המשקל, היא צועקת, Oh my God. באים ודורשים מאיתנו, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לך תעבוד מישהו או משהו שלא ראית, שלא שמעת, שלא הרחת, אפילו לא הרחת, לא טעמת, זה משהו שהוא למעלה מדרך הטבע, משהו שהוא בלתי רגיל, העמים בכלל לא היו רגילים בו, לא... לכן אברהם אבינו היה נשמע כל כך מטורף, ללכת לעבוד משהו שלא רואים אותו, בניגוד לשמש והירח, או המזלות שאלו דברים שאפשר לראות אותם. לכן מה שעובדי העבודה הזרה הראשונים ניסו לעשות, זה ליצור משהו מוחשי, לא כתחליף אליו, כקומה נוספת, כקומת ביניים בינינו לבינו, משהו שאפשר לראות אותו בעיניים. אז אחד עבד את השמש, אחד עבד את הירח, אחד עבד את העצים והאבנים, אחד עבד את המזלות. גם את המזלות אפשר לראות, את הפס שהשמש נעה בו בשמיים. גם אפשר לראות את הקו שהשמש נעה בו בשמיים. הם רצו לעבוד, בצהריים אתה מרים את העיניים, אתה רואה את השמש, אתה מתפלל אליה. זה הרבה יותר קל. אז זה לא בא כתחליף אליו, זה בא כדי ליצור משהו שהוא ממוצע בינינו לבינו. ומפה אומר הרמב״ם, הם ידרדרו עוד. היות שהאדם בסופו של דבר עובד את עצמו, אתה לא עובד אף אחד, אתה מייצר אלוקים בשביל עצמך, שיהיה לך נוח, אז בא האדם ואמר, רגע, אותו ממוצע הוא לא רק ממוצע, יש לו גם כוח. אותו ממוצע הוא גם בעל כוח בפני עצמו. השמש, אני מתפלל אליה לא רק כי היא מזכירה את אלוקים, אלא גם כי יש לה כוח להשפיע. אז היו פה שני שלבים של ירידה. עכשיו אני מבין מה רצו עובדי עבודה זרה, חטא העגל, הם לא כפרו בקדוש ברוך הוא, כי כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא לא הלך לשום מקום, למה שהם יכפרו בו? הם רצו משהו במקום משה, משהו מוחשי, שאפשר לראות אותו בעיניים, וזה האליל, כי הם חשבו שהעגל יעשה את העבודה, והם האמינו שהמשהו המוחשי הזה גם יכול לתת להם שפע, יכול לתת להם בחירה. ומה שאנחנו רוצים לטעון, שהאמת היא שזה לא נגמר, כולנו חוטאים בחטא הזה, במה אנחנו חוטאים? היום לא קוראים לזה עגל, היום קוראים לזה אלוהי כסף, אלוהי זהב, אתה יודע למה הוא מאריך ימים? כי יש לו כסף. כשבא אדם ואומר שאדם מאריך ימים בגלל כסף, זה נקרא עבודה זרה. כי אתה מאמין שיש משהו בעולם שהוא בעל כוח. כשאתה בא ואומר, מה תעשה עם הבעיות של הרחבה, של הבית שבנית? אין לי בעיה, העוזר של ראש העיר חבר שלי. כשבן אדם חולה ושואלים אותו מה יהיה, קבעתי תור אצל הרופא הכי טוב בהדסה. זה אותו דבר. למה אנחנו מתמכרים? אנחנו מתמכרים למשהו מוחשי. כמובן כולנו מתפללים בבוקר, אתה חונה לאדם דעת, רפאנו השם ונרפא. מאמינים בו ברעיון. סיפרתי כל כך הרבה פעמים על אותו יוסלה, שבערב ראש השנה, הגנב של העיירה, שמחליט לחזור בתשובה. אז בערב ראש השנה, הרב כבר משבת סליחות, מדבר שיום הדין מגיע, והוא לא יכול להיכנס ליום הדין כשכל הבית שלו מלא גנבות וגזלות. אז בערב ראש השנה הוא מחליט לחזור בתשובה, אז הוא אסף את כל הגנבות והגזלות, והוריד את הלוסטרות, והוריד את השעונים, והוריד הכל, ובא עם סק ומביא את זה לרב, ואומר לו, כבוד הרב, הנה אני יוסלה הגנב, חזרתי בתשובה. הרב מנשק אותו, מחבק אותו, אומר לו, יוסלה, תראה מה זה, שערי רחמים פתוחים לפניו, יופי. איך שהוא יוצא, הרב שם לב שהשעון שעלו על השולחן נעלם. הרב רץ אחריו החוצה ואומר לו, יוסלה, עכשיו חזרנו בתשובה. אומר יוסלה, רב, תשובה תשובה, אבל גם צריך לחיות ממשהו. אז זה ככה אנחנו. אנחנו אומרים לו, רפאנו השם ונרפא, אבל בתכלס מתמכרים למה שרואים בעיניים. אנחנו צריכים איזה... אל, מוחשי, איזה משהו שאפשר להתפלל אליו, איזה מנהל בנק שאפשר לסמוך עליו, איזה רופא שאפשר לקבל ממנו תקווה. זה הסיפור של חטא העגל, חטא ההמחשה. החטא להתמכר למשהו מוחשי ולחשוב שלמשהו מוחשי יש כוח. אבל כמו שלעגל אין כוח, כך גם להבדיל לרופא אין כוח ולעורך דין אין כוח. הקדוש ברוך הוא בתחילת שנה כותב לכל אחד מאיתנו את התוכנית, בראש השנה יכתבון, והוא כל בוקר מחדש נותן לרופא את החוכמה שיש שליח טוב להחליט להעביר את הברכה מלמעלה. מי מביא את זה בצורה מאוד מאוד חזקה ועוצמתית? דוד המלך. אין, אי אפשר לתאר את הגדלות נפש של האיש הזה, לומר משפט כמו שהוא אמר. דוד מגיע לרגע הכי קשה בחיים שלו, הכי משפיל בחיים שלו,
הרעה יוצאת מתוך ביתו. אבשלום שלו יוצא חלציו, פותח במרד נגדו. לא האויב, לא האופוזיציה. אבשלום שלו יוצא חלציו, פותח במרד, פוגע בנשות אביו על גג הארמון, ודוד צריך לברוח מירושלים. דוד שכבש את ירושלים, צריך לברוח. לא בגלל הפלישתים ולא בגלל העמונים, בגלל הבן שלו. הוא פוחד, פוחד, מסוכן לו להיות בירושלים. הוא בורח. עכשיו הוא נשאר ממש עם אנשים ספורים, כולם עברו, ככה זה תמיד בעולם, כשאתה גדול כולם איתך, כשאתה חלש כולם עוזבים אותך, ועברו למחנה אבשלום, כי התחושה הייתה שהפוטש מצליח. ודוד עוזב את ירושלים, ממש עם, בורח מירושלים עם כמה אנשים ספורים. יוצא אליו שמעי בן גרה, ראש הסנהדרין, ומקלל אותו. יורה בו אבנים, והוא אומר לדוד, ככה זה טבע של עולם, אתה עשית את זה לשאול, עכשיו הבן שלך עושה את זה לך. היה שמה, שמעי בן צור, היה שמה, בן צרויה, אבישי בן צרויה, נדמה לי זה היה, זה יואב היה, יואב בן צרויה, והוא רוצה להוציא את החרב, להורוג את ראש הסנהדרין, מה זה, דוד הוא המלך, זה מרידה במלכות. אבל דוד אומר לו משפט שאין אמונה יותר מהמשפט הזה. מלי ולכם בני צרויה, כי השם אמר לו כלל. אתה חושב שהוא מקלל אותי? אתה חושב שהוא יכול לפגוע בי? אתה חושב שבן אדם יכול לפגוע בחברו אם לא הגיע לו? השם אמר לו כלל, אתה לא מבין שזה הכל תיקון על בת שבע? הרי מה נתן הנביא אמר לו? לא תסור הרע מביתך. נתן הנביא אמר לו, מי עכשיו אתה תשלם על זה עד יומך האחרון? אז דוד חי כל ימיו בידיעה שאף אחד בעולם לא יכול לקלקל לך ולא יכול להועיל לך. מה? הרבה שלוחים למקום. כולם הם שלוחים להכתיב את אותו פסק דין שנקבע בראש השנה. ומילא אם בא יהודי ואומר, יש לי רופא טוב, יש לי שופט טוב, יש לי עורך דין טוב, זה חטא עגל. זה ללכת להתמכר למשהו שהוא מוחשי, ולהאמין שאצלם הכוח. אלא מה? הם השלוחים, הם עושים את ההשתדלות. אבל להבין שהרבי תמיד אמר, שהנושא של השתדלות זה כמו לקנות ארנק. אדם רוצה לקנות ארנק, הוא קונה ארנק, אבל הוא צריך לדאוג שיהיה כסף בתוך הארנק. הכסף בא בברכה מהשמיים. ההשתדלות זה הברז. אבל בשביל שיצא מים מן הברז צריך להתחבר למוביל הארצי. אנחנו עושים השתדלות, אבל צריכים לדעת שבתוך ההשתדלות צריך לשכון אור, צריך לשכון ברכה מהשמיים, זה שמירת שבת, והמעשר כספים, ולהיזהר מהונאה וכל הדברים האלו. זה מה שנותן את הברכה בתוך כל הדברים. אז זה המסר הגדול של חטא העגל. הם לא היו כל כך טיפשים. הם בסך הכל היו בני אדם, והם רצו משהו מוחשי, מעבר לאמונה המקיפית, רצו משהו שאפשר לראות בעיניים. והדבר הזה לא נגמר ויכול לקרות לכל אחד מאיתנו. כן. את חטא העגל אתה מגדיר כמשהו שלילי. כן. אתה משווה את זה ללכת לרופא, מה האלטרנטיבה? יפה מאוד, אז טוב שאתה מחדד את זה. ללכת לרופא צריך, אבל לפני זה להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן בליבו את החוכמה. בוודאי שצריך לעשות את ההשתדלות, כי ככה הקדוש ברוך הוא קבע שאין ניסים, שאת הניסים הוא מלביש בדרכי הטבע, אבל אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שהרופא יקום על המצב רוח המתאים. כי אותו רופא יכול פעם אחת להיות פרופסור הכי גדול ולמחרת מחולל הנזק הכי גדול. כי בסופו של דבר מה שצריכים זה סייעתא דשמיא בכל דבר. נקרא הרמב״ם הלכות עבודת כוכבים א' א', מובא מספר 4. בימי אנוש אומר הרמב״ם עבודה זרה לא התחילה ככפירה. עבודה זרה לא התחילה כתחליף. היא התחילה כקומת ביניים, כסיוע, כמשהו באמצע שיהיה לנו יותר קל לעזור לו ולעזור לעצמנו. רמב״ם הלכות עבודת כוכבים א' א', בימי אנוש טעו בני האדם טעות גדולה ונברא. אמרו, הואיל והאלוקים ברא כוכבים אלו וגלגלים להנהיג את העולם ונתנם במרום וחלק להם כבוד, ראויים הם לשבחם ולפארם ולחלוק להם כבוד, וזהו רצון הקל ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנכבד את השמש, כי השמש היא משרת שלו, היא שר שלו. לגדל ולכבד את מי שגידלו וכיבדו, כמו שהמלך רוצה לכבד העומדים לפניו. אבל מה קורה? שאחרי שהתחילו לכבד את השמש כממוצע, הפכו אותה לבעלת כוח. הפכו אותה לבעלת שפע. ואחר שערכו הימים עמדו נביאי שקר, ואמרו לכל העם שזו הצורה מטיבה ומריאה, וכהניהם אומרים שבעבודה הזאת תרבו ותצליחו. הפכו אותה מסמל למשהו עליון לבעל כוח. ואומר הרבי, זה יכול לקרות גם לכל אחד מאיתנו. טעו דור אנוש, לוקותי שיחות י' לפני 45, טעו דור אנוש הייתה לחשוב שלממוצע יש בחירה, אף שבאמת אינם אלא כגרזן ביד החוצב. זה, להגיד שלרופא יש כוח, זה כמו להגיד שלגרזן יש כוח. מה הגרזן? הגרזן הוא כלי שהחוטב עובד איתו. יש לגרזן איזשהו כוח עצמי משל עצמו. הרופא זה שליח. רק זה ניסיון יותר קשה, כי לגרזן אין דעת ולרופא יש דעת. לכן הניסיון הוא יותר קשה, אבל מבחינת מהות הדברים והמיטתם זה אותו דבר בדיוק. אני רק אקרא, אכפת לך, עמית.
אף שבאמת אינם אלא כגרזן ביד החוצב, כמו כן הוא בענייננו, שרצו לעשות את העגל לממוצע, אני מדלג את הסוגריים ויחזור אליהם, אמנם מזה נשתלשל החטא של עבודה זרה ממש בכמה מבני ישראל, היינו להחשיב את הממוצע כבעל בחירה שיש לו הכוח להשפיע לעובדיו. מה שהרבי רוצה פה בסוגריים זה גם לפתור את הבעיה של אהרון. הוא אומר, אותם שני שלבים שהיו בתחילת העבודה זרה, אותם שני שלבים גם היו שמה, בשעות הקצרות האלה שהם עשו את העגל. כשהם עשו את העגל במחשבה הראשונה, זה נועד רק להיות סמל לשכינה. זה לא נועד להיות משפיע שפע. כמו מה? כמו הקרובים בבית המקדש. הקרובים בבית המקדש הם סמל מוחשי, פיזי, איזשהו עדות למה שקורה למעלה. אף אחד לא מתפלל לקרובים. אבל זה איזשהו סיסמוגרף, איזשהו חיישן, איזשהו עדות למה שקורה למעלה. לכן אהרון חשב שאם כל מה שהם רוצים זה קרובים, זה סמל, עדיף להיות איתם מאשר נגדם. הוא אומר, אם כל מה שהם רוצים זה לא עבודה זרה ממש, אלא רק סמל כמו הקרובים, אז בסדר, אז אני אהיה איתם. בשלב שני, וזאת הבעיה תמיד עם חטא, שזה מתחיל סביר ומדרדר אחר כך, באו הערב רב ואמרו, לא, לעגל הזה גם יש כוח. אבל זה כבר לא הייתה אחריות של אהרון. מה שקרה שהם כבר לקחו את זה צעד קדימה ואמרו, לא, הוא לא רק סמל, הוא לא רק אייקון, הוא גם בעל כוח בעצמו להשפיע שפע, אבל זה כבר קרה אחרי שאהרון עשה את זה. נקרא, רגע, אני רק אקרא את הסוגריים, ואכן, אני חוזר, ואכן אהרון ובני ישראל ידעו שאין לממוצע כזה שום בחירה. ובדוגמת הקרובים בקודש הקודשים, שהם רק סמל מוחשי לאלוקות העליונה, אבל אין לה בחירה לתת שפע, ולכן אהרון חשב שבמצבו הנוכחי, עדיף שהוא יהיה שם כאיזושהי מנהיגות אחרונה, מאשר שגם הוא יתאבד, ולך תדע אם הערב רב ינהלו אותם, מה יקרה אחר כך. אני לא אומר שמישהו צריך ללמוד מזה משהו הלכתי, אבל זה לפחות התירוץ הכי טוב שאפשר למצוא במסגרת הקיים. לא שחס ושלום מישהו חסוד איזשהו חלק. כל פעמים, אני רק רוצה לסיים בנקודה אחרונה, נקודה נפלאה ומיוחדת ביותר. שאלת, באמת בצדק, איפה באמת המעבר בין ההשתדלות לבין האמונה? מי שמביא את זה לשיא בצורה הכי יפה שיש, הלילה הזה, אם לא הייתה שנה מעוברת, היה ליל פורים. מי שמביא את זה לשיא, זה אסתר המלכה. בתוך המגילה יש משהו שהוא, ככה קוראים אותו מהר, לא שמים לב אליו, אבל זה משהו שהוא בלתי מובן, וזה עומק הרוממות של אישה יהודיה, של אמונה של אישה יהודיה. אסתר מוטלת על הכתפיים שלה שליחות, מעולם לא הייתה לאדם כזאת שליחות גורלית כמו בידיים של אסתר. למה? כי מעולם לא נגזרה גזרה כמו שגזר המן. אפילו היטלר עם אחשימו, נבוכת נצר, אף אחד לא העלה בדעתו גזרה כל כך ארסית, כל כך מרושעת, כל כך זדונית, כמו שחשב המן. היטלר חשב על היהודים באירופה, יימח שמו. פרעה חשב על הזכרים, נבוכדנצר חשב על הלוחמים בירושלים. אף אחד לא חשב להרוג את כל עם ישראל, אנשים, נשים וטף, ב-127 מדינה ביום אחד. בוועידת ואנזה הם חשבו שזה ייקח כמה שנים. אף אחד לא חשב ב-24 שעות להרוג את כל העם היהודי ב-127 מדינה. לא יהיה לאן לברוח, לא יהיה מתי לברוח. אמנו היחיד שחשב בכזו מגלומניה, בכזה גדלות. ואסתר היא הסיכוי האחרון. אסתר, האישה הזאת על הכתפיים הצנומות שלה, להציל את עם ישראל, אם היא לא הייתה מצליחה, חלילה כולנו לא היינו פה הלילה. עכשיו, מה היא צריכה לעשות? הוא כבר 30 יום לא קרה לה? היא צריכה להחזיר את האהבה שלה, את האהבה של בעלה אליה. ואם הוא לא קרה לה 30 יום, זאת אומרת שהראש שלו כבר במקום אחר. היא צריכה לעשות משהו שהוא בלתי רגיל. אז מה היא עושה? היא עושה מה שעושים. משתה ועוד משתה. יש דרך מאוד קל איך מחזירים את הלב של אנשים אליך. אבל לפני זה היא עושה משהו מאוד מוזר. לפני שהיא מזמינה אותו למשתה, היא צמה שלושה ימים, תענית אסתר, מתענה שלושה ימים כדי לעורר רחמי שמיים. כל אחד שקורא את הפרק הזה עומד עמום. אישה שצמה שלושה ימים לא יכולה לעמוד על הרגליים. היא לא נראית כמו אישה שתזיז את הלב של המלך ההולל הזה. אם את הולכת להשקיע במשתה ועוד משתה, ובמשתה בטח השקעת את היין שהוא אוהב ואת הדגים שהוא אוהב, בדיוק לעשות את מה שצריך כדי לגעת לו בלב. איך את צמה קודם שלושה ימים? זה הרי גול עצמי. את הרי פוגעת בסיכויים של עצמך. אלא מה? פה יונה על השאלה שלך. אסתר ידעה שזה לא כאן, זה שם. שהגזרה לא התחילה מהמן. המן הוא רק תף פי, הוא רק הידיים של דברים שמתחוללים למעלה. אז דבר ראשון, היא צריכה לעורר רחמי שמיים. אם לא, שום דבר לא יעזור. אז דבר ראשון, היא מתפללת והיא צמה שלושה ימים. אחרי שאתה עושה את העבודה למעלה, אתה הולך ועושה את העבודה למטה, וזה לא סותר. כמו שהתפללה קודם כמו שצריך, אחר כך עשה את ההשתדלות כמו שצריך. יהודי חי כל הזמן בשני עולמות במקביל. הוא עושה את ההשתדלות כאילו אין טבע, והוא עושה את הטבע כאילו חלילה הכל תלוי רק בטבע. הוא עושה את זה עם כל הלב וכל ההשקעה, הוא לא מזלזל. אבל ככה אנחנו חיים. אנחנו יודעים שהדברים מתנהלים מלמעלה, ועדיין נדרש מאיתנו להביא את זה בפועל, בגשמיות למטה.